אחד מהדברים שמונעים איתנו מפרד מכל מיני בעיות וסבל שיש לנו, שההגדרה שלנו, העצמית שלנו, היא, כמו שאמרנו, ההזדהות עם הסבל הזאת. הרבה פעמים אני סובל כך וכך וכך, ואני בעצם, איך אני, מי אני? אני הוא זה שסובל. אני הוא זה שיש לו את הבעיה הזאת והזאת. אני הוא זה שפגוע מהדבר הזה והזה. אני הוא זה שסבל את ההתעללות הזאת והזאת. זאת אומרת, מי אני? ההגדרה שלי את עצמי זה בעצם ההיצמדות שלי אל התבניות האלה של הסבל, או את התבניות האלה של מוגבלות שאני סוחב איתי במשך החיים. ובעצם הסבל או המוגבלות הזאת או הפגיעה הזאת נותנת לי מעין ביטחון בחיים. כי היא נותנת לי איזושהי ודאות. הוודאות שלי בחיים זה הדברים, הפגיעה הזאת שאני עברתי, או הסבל שאני עברתי. ואז בעצם הקווסט, החיפוש של כל אחד מאיתנו אחרי איזושהי ודאות בחיים, כן, היא בעצם מכוונת אותנו כל הזמן להיצמד אל הסבל שלנו, כי הסבל הזה נותן לנו את הוודאות. אנחנו נלמד לאט לאט להיפרד מהוודאות המזויפת הזאת, ולהתחבר אל הוודאות האמיתית, שזה האני הפנימי האמיתי הזה שקיים בתוכנו.